בואו נדבר רגע בעצם מה יש בפסיכומטרי. חשיבה כמותית, מילולית ואנגלית. הרבה תלמידים באים לקורס ובכלל עם טראומה מהמושגים האלה. ופתאום גלים עולם חדש, שונה לגמרי, שכיף להם ללמוד. ואתה יודע גם לאיפה הם יכולים להגיע אחר כך, שלפעמים הם קודם לא ממש חלמו על זה. ועצם זה שבשלושה חודשים, בוא נעשה סדר, זה לא כזה הרבה זמן, אתה יכול לעשות כזה אימפקט על תלמיד שבסוף הוא מתקבל למה שהוא חולם עליו, זה מבחינתי בונוס אדיר בעבודה.